רגע של מוסר. שבת תשובה. השבת היא נקראת תואר מיוחד. שבת תשובה. בראש השנה כולם מכתבים, מכתבון, כותבים. יום הכיפורים חותמים. יש לך הזדמנות מבצע. אתה חייב כסף. חייב מס הכנסה כסף, חייב לאוצר, לעירייה. רשימה של המון חובות. אתה בא לשופט, לא שילמתי כסף. יש מבצע. מה המבצע? לפני החתימה, אתה יכול לקבל לא רק שאתה לא תהיה חייב, אלא גם לקבל זכות על החובות. להפוך את החובות לזכויות, מבצע מיוחד. מה הדבר הזה שעליך לעשות? מה איך להפוך? רבותיי, השבת. שמירת שבת היא הופכת לך את החובות לזכויות. יש לך הזדמנות עצומה בשבת. שבת. השבת היא השומרת עליך. מי שומרת? בעולם, תראה, למה הוא חייב כסף? איך הוא יעשה שבת עם ראש שלו, תרוץ בחובות? ככה, השבת היא השומרת. השבת היא המחפרת. אדם שומר שבת כתוב, אפילו עבודה זרה מוחלים לו, מוחלים לו. השבת, המרכז החיים שלנו, השבת. השבת היא מסנגרת בעולם. האדם הזה שומר שבת, עושה כבוד בבית, מכבד השבת. סניגוריה. להפוך את החובות לזכויות, רבותיי. את השבת נכבד אותו. אני מכבד את השבת. ואז, יהיה הסניגור. מכבד את הסניגור, ואז מה יקרה מזל? וישתתק הקטגור. שבת תשובה. הזדמנות להפוך את החובות לזכויות.